שלום, כאן גדי עם סרטון נוסף, והפעם בעקבות השתלמות בבקרה בנושא PID, עלה שם העניין של להציג גרפים, גרפי התכנסות של תהליך הבקרה, וכשמציגים תהליך של גרף בקרה, הגרף מתחיל נמוך, עולה גבוה, ואחרי זה לאט לאט מתכנס. כשאני מציג את הנתונים האלה בסביבת ארדואינו בעזרת הסיריאל פלוטר, היה צורך גם להציג את הערך הרצוי ואולי איזשהו תחום אופסט וכולי, והיה שם איזשהו קושי, והצעתי שאני אכין סרטון על איך מדפיסים גרפים בסביבת ארדואינו בעזרת הסיריאל פלוטר. אז בואו נראה מה יהיה לנו היום. יהיה לנו ככה איזשהו תזכורת למי שלא יודע איך עושים גרף בכלל בעזרת הסיריאל פלוטר. אחר כך אנחנו נראה איך עושים יותר מגרף אחד על המסך. אחר כך אנחנו נראה איך מסמנים גם את המקרא של הגרפים השונים, כי הוא צובע אותם בצבעים שונים, אז איך מבחינים. ועוד איזשהו טיפ איך אפשר להשפיע על תחום הגרף בציר Y שמציגים על המסך, ואיך ניתן לשים את הערך הרצוי. אז בואו נתחיל. אז מה שאנחנו רואים פה בצד שמאל זה תוכנית בסיסית. תוכנית בסיסית שאני מדפיס כאן את הערך של קוסינוס X. קוסינוס X מתחיל מ-0 וגדל בצעדים של 1. כל 1 זה מעלה 1, אז אתם רואים אני מכפיל פה בפאי ומחלק ב-180 כדי לעשות המרה של הערך של X שהוא במעלות לרדיאנים, שזה הערך שקוסינוס, הפונקציה קוסינוס משתמשת. וכשאני מריץ את התוכנית הזאת, אם אני שם פה print line, זאת אומרת כל מחזור של הלופ אני מדפיס ערך קוסינוס חדש, הוא בעצם נותן לי את הערכים של קוסינוס עבור מעלה 2, 3, 4 וכו'. כדי לקבל את הגרף היפה הזה של קוסינוס שאנחנו רואים פה, אני לא משתמש בזכוכית מגדלת או בסיריאל מוניטור הרגיל, אלא אני הולך לתפריט טולס, בוחר סיריאל פלוטר, או בקיצור, קונטרול, שיפט ואל, ייתן לי את הגרף הזה של הסיריאל פלוטר. עכשיו, שימו לב שציר X זה בעצם ציר זמן. אני שמתי פה דילי אחד, מילי שנייה אחת, זה אומר שכל מילי שנייה הוא מדפיס ערך קוסינוס חדש. אז ציר ה-X כאן זה בעצם ציר זמן, הוא בעצם ציר מונה הדפסות. הדפסה הראשונה, השנייה, השלישית, הרביעית, בגלל שאני שמתי דילי אחד, זה בערך כל מילי שנייה. ציר Y זה הערך שאני מדפיס למסך. בוא נראה את זה בסביבת ארדואינו. אוקיי, אז הנה התוכנית שראינו על המסך. אני מעלה אותה לבקר שלי. עושה אפלודינג. ברגע שהוא יסיים, אני אלך פה לטולס. אתם רואים, יש לי סיריאל מוניטור, זה הדפסות של המספרים הרגילים, ואם אני אלך פה לסיריאל פלוטר, אז אנחנו נראה את הגרף היפה נוצר. עד מתי? עד לאינסוף, אבל מה שיקרה ברגע, בגלל ש-X הוא אינטג'ר, ברגע שהוא יעבור את הלימיט של אינטג'ר 32,768, הוא יהפוך למינוס 32,768, ואז יחזור בערכים השליליים. אוקיי, אז זה היה גרף בודד. עכשיו בוא נראה איך אנחנו עושים שני גרפים.
אז כדי לעשות שני גרפים, אנחנו צריכים להדפיס שני מספרים שונים. אז אני הוספתי פה לתוכנית עוד שורה, שבעצם מדפיסה כמו את הקוסינוס, מדפיסה את הסינוס. עכשיו שימו לב, כשאני מדפיס כמה מספרים, ואני רוצה לעשות אותם עם גרף, אז כל מספר שאני מדפיס, אני צריך להשתמש בפקודה Serial Print. ורק הערך האחרון, נגיד, פה למשל יש לי שני ערכים שאני מדפיס, סינוס וקוסינוס, אז את הערך הראשון אני מדפיס עם Serial Print, את הערך השני שהוא האחרון עם Print-LN. אם היו לי נגיד חמישה מספרים שונים שאני מדפיס, למשל יש לי חמישה חיישנים שאני מדפיס, החיישן הראשון עם פרינט, השני עם פרינט, השלישי עם פרינט, הרביעי עם פרינט, החמישי עם פרינט אלן. כאילו אני רוצה להדפיס שורה של ערכים אחד ליד השני, ואז במחזור הבא של הלופ אני יורד שורה ומדפיס עוד חמישייה. כדי שהפלוטר ידע להבדיל בין המספרים השונים, אני צריך להכניס בין כל שתי פקודות הדפסה של מספרים עוד שורת הדפסה של איזשהו מפריד, והמפרידים המותרים הם רווח, כמו שמופיע פה בתוכנית, כן? שני גרשיים וביניהם רווח, או שני גרשיים וביניהם פסיק, או שני גרשיים והסימן סלש T, שזה טאב בעצם. אלה שלושת המפרידים שהפלוטר יודע לזהות כדי לעשות את הגרפים כמו שאנחנו רואים פה. שוב פעם, אז המפרידים המותרים, רווח, פסיק ו-T. כאשר כל המספרים הראשונים חוץ מאחרון אני מדפיס עם פקודת פרינט, רק את המספר האחרון שאני מדפיס, אני מדפיס עם פרינט LN. אז בואו נראה את זה בסביבת ארדואינו. אז הנה התוכנית שראינו במצגת עם הסימן רווח פה. נעלה אותה לזיכרון של הבקר. נמתין עד שהוא יסיים לעלות. ונפתח את הסיריאל פלוטר. ואנחנו רואים שני הגרפים נוצרים. שימו לב, גרף אחד צבוע בכחול, אחד באדום. פה יש לו את הסימונים, אבל אין לו איזשהו משהו משמעותי. אנחנו נראה בהמשך איך אנחנו שמים פה גם מקרה משמעותי. אז זה דוגמה אחת. בואו נראה לכם שאותו הדבר אם אני אשים פה פסיק כמפריד, זה יעשה את אותה עבודה. מעלה את התוכנית. נפתח את הסיריאל מוניטור, את הסיריאל פלוטר, ואנחנו רואים שגם פסיק תופס בתור מפריד. אוקיי, עכשיו אנחנו נלך לראות איך אני מסדר פה את המקרא הזה, שיראה קצת יותר נחמד וברור. אז כדי לעשות מקרא, מקרא אנחנו צריכים רק פעם אחת, ואנחנו נשים אותו בסטאפ. בדומה להדפסות של המספרים שאני צריך לעשות מפריד, אז אותו הדבר אני עושה פה. בגלל שאני שם בסטאפ את הפקודה פעם אחת, הוא יודע לזהות שזה התיאור של המקרא. אני צריך לתת שם למקרא ולסיים עם נקודותיים. הנקודותיים אומר לו שזה מקרא. אז אני שמתי סינוס נקודותיים, שורת מפריד עם פסיק, קוסינוס נקודותיים ופרינט אלן. שוב פעם זוכרים, אמרנו, הערך הראשון עם פרינט, המפרידים עם פרינט, הערך האחרון, המקרא של הערך האחרון עם פרינט אלן. החלק התחתון פה אותו דבר. במקום לעשות את זה בשלוש שורות, אני יכול גם לעשות את זה בשורת פרינט אלן אחת, ולעשות פה סינוס נקודותיים, פסיק, קוסינוס נקודותיים, גרשיים. שני הדברים האלה שקולים אחד לשני. אז בואו נלך לראות את זה בסביבת ארדואין. אז פה בדוגמה הוספתי בסטאפ את השורה הזו. סין נקודותיים, רווח קוס נקודותיים. זאת אומרת פה השתמשתי במפריד קוסינוס ושימו לב שמתי פה פרינט אלן. יכולתי לעשות עם שלושה פרינטים מופרדים.
נעלה את זה לסיריאל פלוטר, סליחה, לא העליתי, סליחה, נעלה את התוכנית לזיכרון הבקר קודם, ורק אחר כך אנחנו נפתח את הסיריאל פלוטר, כשהוא יסיים, אז הנה הוא סיים ונפתח את הסיריאל פלוטר, ואנחנו רואים שהוא כתב לי פה שהכחול זה סינוס, והאדום זה קוסינוס, הוא הוסיף פה איזשהו תו ג'יבריש לפני הסינוס, עוד לא הצלחתי לפענח את מקור התו הזה, איתכם הסליחה, אבל אנחנו רואים שיש לנו כאן מקרא עם צבעים מתאימים לגרפים שעשינו. הדבר האחרון שאנחנו נראה בסרטון הזה, זה איזשהו טריק, כשאני רוצה להדפיס ערך של חיישן שאני קורא, הרבה פעמים מעניין אותי לדעת מה הערך הרצוי ולהשוות את הערך שהחיישן קורא יחסית לערך הרצוי. ואז זה נותן לי עוד איזשהו רפרנס להסתכלות. דבר שני, זה לפעמים כשאני מתחיל להדפיס, פה בדוגמה הזו אנחנו לא רואים את זה כי הוא בחר תחום בין 5 למינוס 5, אבל כשאני מתחיל להדפיס ערכים מבקר, אז הוא לא יודע מה תחום המספרים שהולך להיות, ואז הוא משנה פה את ציר ה-Y תוך כדי ההתקדמות של הגרף לכל מיני ערכים, וזה קצת מבלבל את העין, אז עוד טריק אחד שיראה לנו איך לגרום לתחום הערכים בציר ה-Y להיות אחיד לאורך זמן. אז בואו נלך לראות איך עושים את זה. אז בעצם כדי לייצר ערך רצוי, הערך רצוי זה מספר קבוע. אז מה שאני עושה, אני פשוט מוסיף פה בלופ, סיריאל פרינט, והערך הקבוע הזה שאני רוצה, או שהגדרתי אותו במשתנה, או שקיבלתי אותו מהמקלדת, או מאיזשהו גורם אחר, קיבלתי את הערך הרצוי ויש לי אותו כמספר קבוע, אז אני מוסיף פה פקודת פרינט של המספר הקבוע, ומפריד, וכמובן פה במקרא אני מוסיף בהתאם, אז אתם רואים אני שמתי פה 1 ומינוס 1, כי זה תחום הערכים של סינוס וקוסינוס, ואתם רואים שפה הוא צייר לי את הקו האדום והקו הכחול, וכתוב לי פה במקרא, לימיט 1, לימיט 2. יכולתי לכתוב upper limit, lower limit, לא משנה. באותו מידה, אני יכולתי לכתוב במקום limit, לכתוב ערך רצוי, או לא יודע מה, גובה מפלס רצוי, או מהירות רצויה, או משהו כזה, ואז הייתי מקבל את הקו בהתאם. בואו נראה איך זה קורה בסביבת ארדואינו. אז אתם רואים, זו הדוגמה שהופיעה במצגת, עם 1, ומינוס 1 ופה הלימיטים, ומה שאני אעשה עכשיו, אני אוסיף עוד ערך רצוי, אוקיי? אז אני אבוא לפה אחרי לימיט 2, ואני אכתוב פה required speed, אוקיי? וזה לפי הסדר יבוא אחרי המינוס 1, אז אני אכנס לפה ונגיד שה-required speed יהיה 0.72, ועכשיו אני אעלה את זה לבקר, אז שימו לב, limit 1, limit 2 זה 1 מינוס 1, required speed זה 0.72, ואחר כך סינוס וקוסינוס. אז הנה הוא עשה דנה uploading ו-serial plotter, אז אתם רואים יש לי את העליון והתחתון, והירוק required speed מופיע פה, הנה זה הערך הרצוי. אז אתם רואים שאני יכול להכניס איזה שהם ערכים אחרים שיופיעו לי כקו רפרנס על הגרף. עכשיו שימו לב, מה שאנחנו לא ראינו, בגלל שהגרף פה הוא תמיד מ-5 עד מינוס 5, אז אנחנו לא ראינו בעיה של שינוי הגובה. בואו נראה מה יקרה אם אני עכשיו אעשה פה במקום 1 אני אעשה מ-7 ופה מינוס 10.
ואז תראו איך אני משפיע על התצוגה של הפלוטר בזמן הריצה. למה אני מראה את זה? כי כמו שאמרנו, כשאני מדפיס מבקר ערכים, אז אני לא יודע מה תחום הערכים, ואם אני רוצה להגביל אותם, אז זה מה שאני עושה. אז אתם רואים פה למטה מינוס 10 קו אדום, זה הלימיט התחתון, 7 זה הקו העליון, הגרף שלי באמצע. אז מה שנותנים לי שני הקווים האלה, האדום והכחול, בעצם פריים, מסגרת לתחום הערכים שבטוח ייכנסו על הגרף, כדי שציר ה-Y שלי לא ישתנה לי במהלך הריצה כל הזמן. זהו, אני מקווה שלא בזבזתי לכם 16 דקות מזמנכם כשצפיתם בסרטון הזה, ולימדתי אתכם משהו חדש, וניפגש בסרטון הבא.